רוצים לאפשר למשפחה שלכם להתמודד עם מחלות עתידיות? ניתן לעשות זאת על ידי שימור דם טבורי. דם טבורי הוא דם עשיר בתאי גזע איכותיים שנשאר בשליה ובחבל הטבור לאחר שהתינוק נולד. תאי גזע, הנקראים גם תאי אב, הם אבני הבניין של הגוף. תאים ראשוניים שהם יכולים להתפתח סוגים רבים של תאים ספציפיים כמו תאי עצם, דם, אור, כבד ועוד. מלבד בשליה נמצאים תאי הגזע גם במוח העצמות, אך תאים אלה הם תאים בוגרים ולכן פחות איכותיים מאלה נמצאים בשליה מיד לאחר הלידה. כשהם כמובן צעירים ובעלי פוטנציאל גדול יותר להתמיין לתאים שונים. השתלות תאי גזע מדם טבורי מבוצעות החל משנת 1988. כיום משמשים תאי גזע בעיקר לטיפול במחלות סרטניות, תורשתיות וחיסוניות שונות, במסגרת הליך דומה להשתלת מוח עצם. החוקרים מקווים כי בעתיד יורחב השימוש בתאי גזע והם יוכלו לסייע בטיפול במחלות כמו שיתוק מוחים, סכרת נעורים, אלצהיימר, טרשת נפוצה, אי ספיקת לב, ועוד בהרבה הרבה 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 מחלות. ובנוסף, ניתן יהיה לשקם רקמות פגועות ואולי אפילו להצמחת איברים מחדש. שימור דם טבורי הוא הליך חדשני שבו אוספים ומקפיאים את הדם הטבורי שנותר בשליה לאחר הלידה. שלום לדוקטור אריה גניגר, המייסד והמנהל המדעי של הבנק לשימור דם טבורי. איך מתבצע איסוף הדם הטבורי? איסוף הדם הטבורי מתבצע במהלך הלידה, לאחר שהתינוק מנותק מחבל הטבור, זאת אומרת, יש יולדת עם שליה עדיין בתוך הרחם, אפשר גם לאסוף את זה כשהשליה בחוץ, אבל זה פחות נהוג. מנתקים את חבל הטבור מהתינוק, מחדירים מחט לווריד שנמצא בחבל הטבור, ופשוט נותנים לדם שנמצא בחבל הטבור ובשליה לזרום לתוך שקית איסוף. למה משמש הדם הטבורי? הדם הטבורי הוא מקור לתאי גזע, ובעצם השאלה הנכונה תהיה לשאול למה משמשים תאי גזע. אז אנחנו יודעים היום על השתלות מוח עצם, על טיפולים סרטניים. יש היום 45,000 השתלות מוח עצם בעולם, בעיקר לטיפולים סרטניים, אוטואימוניים, גנטיים וכן הלאה. ותאי גזע מדם טבורי יכולים לעשות כל זאת, והייתי אומר, במידה מסוימת של זהירות, ביעילות יותר טובה. איפה אנחנו נהיה בעוד 10 שנים מבחינת השימוש בדם טבורי? אם היום יש 50 מחלות שכבר עובדים עליהן כסטנדרט, זאת אומרת, שמטפלים בהן באופן סטנדרטי לגמרי, ועוד 50-60 מחלות שעושים לגביהן ניסויים קליניים, ועוד אין סוף מקומות שעושים ניסיונות, הרי שאנחנו נמצא את עצמנו בעוד 10 שנים עם 150 מחלות כסטנדרט, ועוד 150 מחלות כניסויים קליניים, וכן הלאה וכן הלאה. אין לזה סוף פשוט. האם הדם הטבורי שאני לוקח היום מתינוק, הוא יכול להתאים רק לתינוק? או אולי לבני משפחתו, או הוא יכול להתאים לכל אחד? לתינוק יש התאמה מלאה, וצריך להגיד ברמת הזהירות הראויה שזה לא תמיד הדבר הנכון לעשות, והרופא יחליט, צוות הרפואי יחליט לפי העניין, אבל בסך הכל של הדבר תאי גזע הם תאי גזע, ויש התאמה, רמת התאמה שנקראת HLA, 6/6 זה התאמה מצוינת, 5/6 פחות טוב וכן הלאה, ואפשר להתאים מנה מאנשים זרים לאנשים זרים ללא שום בעיה. אם אני רוצה היום לשמר דם טבורי, איך אני עושה? מה אני צריך לעשות מבחינת הליך, מבחינת פרוצדורה? אתה מתקשר עם אחת החברות שעושות את זה, ומקבל את הערכה המתאימה לצורך הדבר הזה, ובא עם הערכה הזו ואומר, אני מבקש לשמור את הדם הטבורי, ואז הצוות יודע שלאחר ניתוק חבל הטבור, פותחים את הערכה, מחדירים את המחט. תודה רבה לדוקטור גניגר. לאחר שהתינוק נולד, נהוג להשליך את השליה וחבל הטבור. אך טכנולוגיה חדשנית מאפשרת לאסוף את הדם הטבורי שנמצא בשליה, ומכיל תאי גזע ולשמר אותו למטרת טיפול עתידי במקרה של מחלות שונות. העיקר שתהיו בריאים.